שלום לכולם, כאן ליאור, מנכ"ל חברת AutoDS. אני רוצה לדבר איתכם היום על מה עושים עם ההגבלה החדשה של אמזון על הזמנות האדון. אז בואו קודם כל נדבר מה קרה ואיך זה משפיע עלינו. אז בזירת ארצות הברית, באמזון, יש עכשיו בעיה שאי אפשר להזמין אדונים לכתובת שהיא לא זהה לכתובת של שער ההזמנה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לעשות כמו פעם, למכור אדונים בנפרד ומוצרים אחרים בנפרד, ואז להזמין כל מוצר לכתובת שלו, של הקונה שהזמין אותו. אז איך זה משפיע עלינו? זה משפיע עלינו בשתי דברים. אנחנו צריכים את האדונים בשביל תנועה לחנות, בגלל שזה מוצרים זולים שנמכרים הרבה פעמים, ומביאים לנו המון המון תנועה, המון פידבקים לחנות. והדבר השני זה שהיינו יכולים לגרוף עליהם אחלה רווחים, בגלל שהם זולים ויש לנו טווח מחירים יותר גדול לשחק איתם. עכשיו יש לנו את הבעיה שנקלענו אליה. הבעיה היא זה שאין לנו שום דרך להביא עכשיו, למכור בעצם את הפריטים האלה. אז בואו נראה איך אנחנו מתמודדים איתה. יש כמה שלבים וכמה דרכים לעשות את זה. דבר ראשון שאני ממליץ לכם זה לא למחוק את כל האדונים מיד במכה אחת. תמתינו חודש אחד שלם, בגלל שרוב האדונים סופם זה או שהם יהפכו להיות מוצר פריים, או שהם יישארו אדון, או שהם יהפכו להיות בכלל לא מוצר פריים. ולכן מה שאני ממליץ לכם לעשות, זה תמתינו חודש אחד לראות שבאמת האדון במשך חודש שלם לא יצא מזה שהוא אדון, לא הפך להיות פריים בעצם. ואת זה אנחנו יכולים לדעת במוניטור לפי הזמן של Out of Stock, Out of Stock Days. בעצם להסתכל על כל הפריטים הזולים, כמה Out of Stock Days יש להם, ורק אחר כך למכור. למחוק אותם, אז הטיפ הראשון זה תמתינו חודש שלם ורק אחר כך תעשו את זה. הטיפ השני זה אל תעשו את זה במכה, זאת אומרת, אם יש לכם עכשיו 300 אדונים בחנות, מתוך 600 פריטים ותמחקו את כל 300 אדונים, אתם תפגעו לעצמכם בחנות, תעשו את זה בהדרגה, תמחקו כל יום כמות מאוד קטנה של הפריטים האלה, עד שכולם ימחקו. ורגע לפני שאתם עושים את זה, יש לכם הרבה אדונים שמחרו חבל על המחירות של הפריטים האלה. לכו לאלי אקספרס, תמצאו את אותו פריט במחיר שהוא אפילו יכול להיות יותר נמוך, אבל זה בדיוק אותו פריט או פריט מאוד מאוד דומה, ופשוט תחליפו במוניטור שהמוצר ינותר מאלי אקספרס, תחליפו את התמונות ואת הכל בקליק בעזרת הגראב אול דיטלס, וככה בעצם תוכלו לממש את היסטוריית המחירות של אותו פריט ולהמשיך לרכב עליו. מה אנחנו עושים עכשיו עם כל הנושא הזה שבעצם אין לנו מוצרים זולים נוחים לעבוד איתם כמו שהיינו עובדים איתם עד היום? אז התשובה היא מאוד פשוטה, סין, באלי אקספרס ובנגוד יש לנו המון פריטים זולים עם משלוח בחינם או בדולר 2 שאנחנו יכולים לעבוד איתם בצורה מאוד נוחה. אז פשוט מאוד כדי לא להוציא את החנות מהאיזון שהיה לכם, מאוד, איזון מאוד טוב, כי היה הרבה מוצרים זולים שבעצם הניעו את החנות. תעלו פריטים אחרים מעלי אקספרס, גם בטווח המחירים של האדונים, מוצרים זולים, וזהו, וככה בעצם אתם תוכלו לסגור את הפינה הזאת. זה בנושא הזה. הדרך הנוספת שאני ממליץ לכם לעשות, זה מי שרוצה להתעסק עם זה ויש לו זמן, פשוט קחו את האדונים, לדוגמה יש לכם אדון שעלה 8 דולר, תשימו בכותרת 3 יחידות, תכתבו שזה 3 יחידות, סליחה, 8 דולר זה לא מספיק, נגיד הוא עלה 9 דולרים, אז תשימו 3 יחידות בכותרת ופשוט תשלחו אותו תמיד בכפולות של 3, וגם את המחיר כמובן תשימו פי 3 יותר גבוה, זאת אומרת 300-400 אחוז רווח. זהו חברים, אני מקווה שנהניתם מהטיפים האלה, תעשו סאבסקרייב פה בערוץ יוטיוב, בימים הקרובים אני הולך לעלות עוד כמה סרטונים מאוד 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 מעניינים ורלוונטיים לכל מה שקורה כרגע בתחום. מקווה שנהניתם, אני אפגש בסרטונים הבאים.